אוקיי, מה שאנחנו הולכים לדבר עליו זה הדבר הבא. השאלה שואלת, איזה ערך של Q תחזיר השגרה פרטישן, מה שעשינו, אם כל האיברים במערך A מ-P עד R שווים זה לזה. אני רק רוצה לתקן, גם כתבתי את זה בתגובות של הסרטון על פרטישן, שבסופו של דבר הגעתי למערך עם איבר ציר שהעברנו אותו מכאן לכאן, וכתבתי שכאן נמצא I. האמת היא שזה לא נכון. ה-I נמצא איבר אחד לפני, והחלופה נעשית בין A במקום ה-I פלוס 1 ל-A במקום ה-R. ואז מחזרים את A, את A במקום ה-R. ואז מחזירים את, הנה אני אראה כאן, את I פלוס 1. את I פלוס 1. כלומר את האינדקס שנמצא כאן. אוקיי, אז זה הייתי צריך לתקן. עכשיו שואלים אותנו איזה ערך של Q פרטישן תחזיר אם כל האיברים שווים זה לזה. אז יש לנו את איבר הציר, זה X שווה A במקום R. נכון? זה גם האיבר המקסימלי, רגע, למה מקסימלי? שנייה רגע. זה לא איבר מקסימלי. אז איבר הציר הוא X, כמו שכל השאר הם X'ים, נגדיר את הערך של המערך עם כל איברים שווים כ-X, כל ערך במערך הוא יהיה פשוט X. אז גם איבר הציר, X שווה לנו X, כן? גם איבר הציר הוא X. אם ככה, תמיד זוכרים את ה... באלגוריתם שאלנו if a במקום ה-j קטן שווה מה-x שלנו. זה תמיד יתקיים, כי כל האיברים שווים. אם ככה תמיד תהיה חלופה, תמיד ה-i יתקדם ותמיד יהיה את ה-exchange. אז i בסופו של דבר יגיע לכאן. אם ככה, איזה אינדקס נחזיר? נחזיר בדיוק את האינדקס של ה-r, כי אנחנו עושים return ל-i פלוס 1 בסופו של דבר. אז כל הזמן יהיה חלופות, כן? ה-j ירוץ וה-i כל הזמן יעשו חלופות, ואז ה-i יתקדם וה-j יתקדם ועוד פעם תהיה חלופה, ואז ה-i יתקדם וה-j יתקדם ושוב פעם תהיה חלופה, כי תמיד a במקום ה-j יהיה אכן קטן שווה ל-x, כי זה פשוט שווה ל-x. לכן תמיד תהיה חלופה, i יתקדם עד לפה, נחזיר בסופו של דבר את i פלוס 1, נחזיר, זאת אומרת, את האינדקס של ה-r שלנו, האינדקס בסוף, האינדקס שעליו עשינו את הציר שלנו. אז אם ככה, בואו נמשיך כבר לשאלות הבאות, כי אם על אותו רעיון, איזה ערך של Q, הפונקציה שלנו, פרטישן, נגיד פארט נקרא לה, תחזיר, אם כל האיברים בתת המערך, מ-P עד R מינוס 1, קטנים מ-A במקום ה-R, מאיבר הציר שלנו, או שווים. שוב פעם, אז כשנעשה a במקום ה-j קטן שווה ל-x, כן? כשנעשה, אתם יכולים להסתכל גם על כל האלגוריתם, אבל כשנעשה, נגיע לשורה הזאת ונבדוק if a במקום ה-j קטן שווה מ-x, זה תמיד יתקיים, נכון? כי כל האיברים בתת המערך קטנים או שווים ל-a במקום ה-i, לכן זה תמיד יתקיים, ותמיד יהיה exchange, ולכן i תמיד יתקדם, ושוב פעם, מה אנחנו נחזיר במקרה הזה? ה-i כל הזמן יתקדם, כי זה נגיד פחות משהו כל פעם, ונגיע שוב פעם ל-i יגיע לכאן, ונעשה ריטר ל-i פלוס 1, כלומר נחזיר שוב פעם את ה-r שלנו. שאלה האחרונה, איזה ערך של Q תחזיר השגרה אם כל האיברים גדולים מ-AR? הפעם, כל האיברים במערך גדולים מ-A במקום R. כן? ואז זאת אומרת שמבחינת האלגוריתם, a במקום ה-j קטן שווה ל-x, זה תמיד הפעם לא יתקיים. אז i כל פעם לא יתקדם. אז כל פעם לא תהיה חלופה. משמע ה-i ייתקע בהתחלה, אבל איפה ה-i תקוע בהתחלה? ממש ממש בתחילה של המערך. אז מה נחזיר בסופו של דבר? כן? i תקוע בעצם פה. כן? עוד פעם, i תקוע ב-p-1, ו-p תחילת המערך, p יושב כאן.
i תקוע ב-p מינוס 1. ואף פעם לא תהיה חלופה ו-i לא יתקדם. אם ככה, f בסופו של דבר, מה נחזיר? אנחנו נחזיר את גטון i פלוס 1, אבל i שווה p מינוס 1. לכן מה שאנחנו נחזיר במקרה הזה, נחזיר את i פלוס 1 כאשר i שווה p מינוס 1, אם ככה נחזיר p מינוס 1 פלוס 1, נחזיר את p. זה במקרה שכל האיברים במערך, חוץ מאיבר הציר בסוף, כולם גדולים או שווים לאיבר הציר, אף פעם אין החלפה בין i ל-j, לכן i תקוע בהתחלה, בהתחלה הוא מאותחל בתור p מינוס 1, ולכן אנחנו מחזירים בסוף ריטון, ריטרן של i פלוס 1, נחזירים לסוף את i. שוב פעם, אני רוצה לחזור על הטעות שלי, שימו לב שבסופו של דבר, בחלק האחרון של האלגוריתם, אנחנו עושים exchange ל-i פלוס 1 עם r. לכן מה שעשיתי פה, כשהעברתי את i לכאן, היה לא נכון. אני צריך להשאיר את i כאן, ולהגיד שיש exchange בין האיבר שכאן, בין ה-77 שהיה כאן, לבין ה-25 שהיה כאן, בלי לקדם את i. i לא יתקדם מכאן. ובסופו של דבר לעשות ריטרן למה שנמצא כאן, לאינדקס שלו. לאינדקס. ל-i פלוס 1. כי זה מה שכתוב לנו פה. ריטרן i פלוס 1. exchange i פלוס 1, אל תקדם את i. בסדר, זה היה שלוש שאלות על partition עם כל פעם היגיון קצת שונה, וזה הכל. אני מקווה שזה היה ברור, עשינו פעם אחת על partition, כאשר כל האיברים במערך שווים זה לזה, הראינו איך i מתקדם עד הסוף ומחזירים את r בסוף, כאשר כל האיברים במערך קטנים או שווים ל-a במקום r, שוב פעם i יתקדם עד הסוף כמעט, עד r מינוס 1 יגיע, עלי כאן, ובאותו רעיון החזרנו שוב פעם את i פלוס 1, את r שלנו. בסופו של דבר עשינו את המקרה האחרון שהוא שונה היה שכל האיברים גדולים מהם, אז לעולם לא היה שינוי בין i ל-j, לעולם לא נכנסנו בעצם לדו-if הזה, ולכן i נתקע בהתחלה, מה זה בהתחלה? ממש לפני המערך ב-p מינוס 1, ולכן החזרנו i פלוס 1, החזרנו את p במקרה שכל האיברים היו גדולים a במקום r. זהו, תודה רבה לכם, קרדיט לא לי על הספר של האוניברסיטה הפתוחה, אם יש תאוריות ובעיות או משהו כזה, זה אני ולא הספר, ובבקשה תכתבו לי, תודה רבה לכם, זה הכל. אני חושב על כמה מקרים עבור partition, ולהבין את הלוגיקה מאחוריו. תודה רבה לכם. זה תחת מיון מהיר.